נהגתי בקרב על נהר מרוחק, באפר וחורבות השתרע של כפר. שיר חיברתי אתמול, והייתי גם שר, לא הבוקר של אז פתע שב וחזר. אני צר על חיי, לא יצא לי לחיות, לא אפגוש חברים, לא אוהב עוד בנות. והיה לי מתאים עוד כמות של חיים, כי רציתי הרבה. אך כובדה של האבן רובצת, התצלום על שידה, ותמיד לידה, ילווה זיכרונה עד הנצח. אמא סליחה, שלא שבתי מקרב, שלא שבתי הביתה אלייך. אז תבכי עוד עליי, זה יקל בוודאי, ואשכב בשלום עם ידע שהיום לא הורסים את ליבך ייסורי זיכרון, אלא עצב מתוק מחלחל בגרון, וידע שרבו תנחומייך. נטלי האחות. כמה קשה לשים את הכאב והצער שממלאים אותי היום בצד. כמה אני רוצה לדבר עליך, להיזכר בך ולא לחשוב על עצמי. זאת הזדמנות היחידה בשנה שאני באמת מאמינה שאפשר לדבר איתך. שאולי יום אחד בשנה אתה תסתכל מי נמצא כאן איתך. כמה זמן כבר הנפש שלך לא צחקה, לא דיברה עם אף אחד, לא בכית, לא אהבת, לא התווכחת, לא התגעגעת. כמה זמן כבר לא שמעת מוזיקה, לא שרת, לא נשמת. כל כך קשה לי להאמין בזה. להכיר בעובדה שאתה פשוט לא חי איתן יותר. לא איתנו ולא עם אף אחד אחר. אני תמיד חושבת על כמה יכלת ליהנות מהעולם, כמה יכלת להיות שמח כאן בין כולם. כמה שהמדינה הזאת צריכה דווקא מישהו כמוך, שאולי ינהיג אותה. איך הבנת בכל דבר שאני לא מבינה? איך זה שתמיד ידעת הכל, ולא הייתי צריכה אף פעם מומחה לכלום. אפילו לא בן 19 הלכת לי כל כך צעיר. מה ידעת? מה הכרת? אני מרגישה פספוס כל כך גדול בשבילך, וגם בשבילי, אבל אני מנסה לא לדבר על עצמי. 5 שנים והעולם כל כך השתנה, התפתח כל כך, אפילו ישראל היא כבר לא אותה מדינה. הטכנולוגיה השתלטה עלינו, וכמה שאתה היית נהנה מזה. אני סקרנית לדעת איך אתה היית נראה, איפה היית מטייל, איזה מוזיקה היית מכריח אותי לשמוע, מה היית לומד, במה היית עוסק, ומה היית אומר עליי. איך הפער בינינו כל כך הצטמצם. היית בטח מתחרפן אם היית יודע שאני יכולה לעקוף אותך בגיל. הרי תמיד רצית שאני אהיה ילדה קטנה, אני לא מבינה. בא לי שתראה שאני כבר לא בת 16, לא בתיכון וכבר ממש לא ילדה. הזמן עדיין כאן, אבל אנחנו מתקדמים בצעדי ענק. אני לא שלמה עם העובדה שאני משאירה אותך מאחור. זה מחורר לי את הלב וגורם לי לצער רב. אני כבר לא יודעת איך לתרגם את המחשבות שלי. יש לי דחף אז לעשות משהו בשבילך, בשביל להחזיר אותך לחיים. איך הפכת מסמל משמחת חיים לילד עם חיוך נצחי? איך נשארת צעיר לנצח? זה לא מתאים לך, ועדיין גם אחרי 5 שנים זה לא מסתדר. ועכשיו קצת על עצמי. בשבילי זה עדיין היה כמו אתמול. האלם הזה והחוסר השלמה עם המציאות עדיין כאן. החיים ממשיכים בכל הכוח, לא מחכים לאף אחד, ואני יחד איתם. וזה אתה שאיננו. אני מסתכלת על התמונה שלך, רואה לך את ההצלחה בעיניים. מחייך לעולם, לכולם. זה אתה מסתכל. אם אתה היית רק אומר למי אפשר לפנות, אם היה רק ניתן להתלונן, כמו על כל דבר בחיים. אני כבר יודעת שמתישהו אנחנו ניפגש, אני מרגישה, אני צוברת המון זיכרונות מהחיים כדי לספר לך. מנסה לעשות הכל כמה שיותר כדי להרשים אותך, כדי לא לבזות אותך ולא לבזבז סתם ככה את החיים, שלא תכעס. אח גדול ויקר, והלוואי בימים בלעדיך לא יתרחקו. לא ירחיקו אותך מאיתנו, שתישאר כאן איתנו, והזיכרון ממך רק יחזק אותנו.